אז הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות זה לראות איך אנחנו מכל מקום יכולים לקרוא את המידע שנמצא ברידאקס. כאן בשורה הזאת אנחנו שלחנו מידע. עכשיו כדאי לנו גם להכניס כאן קריאה של המידע מרידאקס. אבל למה? למה כדאי לנו להכניס כאן קריאה של המידע? הרי הבאנו את המידע מהבק-אנד, המידע נמצא כאן, והנה יש לנו אותו במוצרים, ושלחנו אותו לתוך הגלובל סטייט של רידאקס, בכדי שכל מיני קומפוננטות אחרות שצריכות את המידע, יוכלו פשוט לקרוא את המידע במקום ללכת ולהביא את המידע מהבק-אנד, כי אנחנו אלה שהבאנו אותו. למה כדאי לנו גם כאן איפשהו לקרוא את המידע? אז בואו נדגים את זה. ה-back-end הזה, אם אנחנו מסתכלים עליו, אנחנו רואים שזה הלינק של המוצרים. בואו רגע ניקח את הלינק של המוצרים ונגלוש לכאן. והנה אנחנו רואים את המוצרים. עכשיו, ספציפית ה-back-end הזה נותן לנו גם עוד URL, עוד route, שמאפשר לבדוק מהירות איטית של השרת. והראוט הזה הוא אותו הראוט של api/products/delayed. Enter. אתם רואים שהוא חושב כמה שניות, ורק אז מביא לנו את המוצרים. בואו עוד פעם ננסה, ניקח את זה למקום אחר. פה. Go. אתם רואים שהוא טוחן. הוא בעצם עושה הדמיה שהשרת איתי, יכול להיות ששרת לוקח לו הרבה זמן לעבוד ולתת לנו שירות. זאת אומרת שאם אנחנו כאן לא גולשים ל-products as is, אוקיי, אם אני אכנס אליו אז אני אראה ש-products URL זה ה-base, משורשר עם products, משורשר עם איזשהו slash, אלא אני אוסיף כאן רק לצורך בדיקה מהירה, delayed, בצורה כזאת. אז עכשיו, אם אנחנו ניגש למוצרים, אנחנו נראה שיש איזה 3 שניות עד שאנחנו רואים אותם. בסדר? בואו בשלוש השניות האלה, נציג בינתיים פה איזה משהו מסתובב, ונדמה לי שבנינו משהו כזה פעם, קודם כל בואו טיפה נצמצם כאן, את זה נשים כאן, ואת זה נשים פה, ואת זה נשים פה, ואז נוכל, סתם קצת לצמצם, כאן לשים איזה משהו שהיה לנו פה בשארד אולי, please wait. מה זה please wait? זה איזשהו רכיב שהציג משהו מסתובב, אם אני זוכר נכון. please wait, בוא תציג לי איזה משהו מסתובב כזה. רק אני לא רוצה לראות כל הזמן את הדבר המסתובב הזה, אני רוצה לראות אותו כל עוד אין לנו מוצרים. כרגע הוא כל הזמן יוצג, אם אני אלך לפה, בואו רגע נרפרש אותו, אז הוא כל הזמן מוצג, בין אם יש מוצרים ובין אם אין מוצרים, הוא כל הזמן מוצג. אנחנו רוצים לשים פה conditional כזה, ולהגיד לו אם יש לך משהו בסטייט, או ליתר דיוק יש לך מוצרים, אם הם undefined, אז תציג לנו את ה-please wait הזה. עכשיו, מה שיקרה, בואו רגע נחזור להום, כבד לו קצת במחשב, נרפרש אותו. אוקיי, אז אנחנו הולכים לפרודקטס, והנה אנחנו רואים שהוא חושב את ה3 שניות ומביא לנו את המוצרים. עד כאן זה בסדר. עכשיו אני הולך לספורט וחוזר לפרודקטס. מה קרה? הוא עוד פעם הולך לסרבר. רגע, למה שילך לסרבר? הרי הוא כבר הביא לי את המוצרים. ואני הולך עכשיו להום, ועוד פעם חוזר לפרודקטס, ועוד פעם הוא חושב, אני לא רוצה שהוא ילך לסרבר פעם שנייה, שלישית, רביעית, כשאני חוזר לאותה קומפוננטה. הוא כבר הביא לי את המידע. המידע כבר נמצא בסטייט, הנה הוא. שמתי אותו בסטייט, הוא אצלי. למה עוד פעם אני צריך לגשת לשרת, אפילו שאני באותה קומפוננטה? לכן מה שאנחנו רוצים לעשות כאן זה לבצע בדיקה האם המידע כבר קיים אצלנו בסטייט, אם לא, לך לשרת ותביא את המידע. אם כן, הכל בסדר, אל תביא לי את המידע מהשרת. לשרת אתה הולך רק אם אין לי את הנתונים. אם store.getState.